ממשיכים בחדשות. צעיר מתל אביב חשוד שסרסר בנערות במצוקה שברחו ממוסדות סגורים. בדירתו של האיש החוסות סיפקו שירותי מין. הוא גם איים עליהן כי אם יתנגדו ידווח עליהן למוסדות שמהם ברחו. הדיווח של ברנו טגניה וגלעד שלמון. האיש הזה, שי ארביב, בן 24 מתל אביב, חשוד שאסף מהרחוב תשע נערות בנות 14 ו-15, שחלקן נמלטו ממוסדות לנערות במצוקה. מצוקה שהוא זיהה וניצל כדי לסרסר בהן לזנות ולהרוויח כסף. מדובר בפרשה קשה, בנוצלו בנות קטינות שחיפשו מקום לשים את הראש, מיטה חמה, ומצאו את עצמה נותנות שירותי מין. כדי בעצם לממש רווחים כלכליים של החשוד. הכל קרה כאן בבניין הזה בדרום תל אביב. על פי החשד השתמש ארביב במחשב של שכנתו, ובפורומים של סקס הציע לחובבי סאדו מזו מלאכות שישלטו עליהם תמורת 400 שקלים. מתוכם גזר ארביב קופון. הוא היה מסתכל באינטרנט על העבדים, היה אומר להם 400-500, חצי חצי, אני לא יודעת אם זה נכון. יש בזה משהו, הוא מסוגל לעשות דברים כאלה. אלו הם ארביב ואחת הנערות שעל פי החשד סרסר בסרטון שצילמו בעצמם מתוך הדירה שבה קיימו הנערות יחסי מין. הכל שקר, אלה הבנות האלה עלילו עליו, הם בעצמם זלונות, והוא נתן להם לישון אצלם בבית כי רחם עליהם, לא רק להם, לכל תכפין נתן לישון. כל תפקידו היה שהוא שימש כשומר. על קליינטים יצרו קשר עם הקטינות, שלמרות גילן הצעיר הכירו את עולם המין הכר היטב, ולכן כפי שבית משפט קובע לא הייתה כאן כפייה. כמו במקרים רבים שבהם מעורבים קטינים, שירותי הרווחה והמשטרה מתקוטטים. גורמי הרווחה טוענים שהמשטרה התרשלה בתפקידה ומציגים את המסמך הזה. תלונה שהוגשה בעניין כבר במרץ. אז למה רק עכשיו הוא נעצר? במשטרה אומרים שהחקירה החלה הרבה לפני הגשת התלונה, ובזמן שעבר מאז נאספו ראיות מספקות להעמדת ארביב לדין. אבל גם הוויכוח בין המשטרה לשירותי הרווחה לא יטשטש את החשדות החמורים. ארביב רכש את אמון הנערות ודרדר אותן לזנות. חלקן נמצאות היום במוסד סגור. הוא סגור עכשיו בבית המעצר.